נמאס לכם מכל הקלסרים שתופסים מקום, מבזבזים זמן ובעיקר עולים לכם כסף מיותר? נמאס לכם לבזבז אנרגיות בחיפוש אחר תעודת משלוח חשבונית או חוזה חתום? סמדר ארכיון דיגיטלי מעניקה לך פתרון יעיל, פשוט ונוח לקטלוג אוטומטי של תעודות המשלוח, החשבוניות ולמעשה לכל מסמך קיים אחר במשרד שלך. סמדר. עושים סדר בבלגן. אז איך זה עובד? בכל תעודת משלוח שיוצאת מהמשרד שלכם, סמדר ארכיון דיגיטלי מדפיסה ברקוד ייחודי הכולל את כל הנתונים הרלוונטיים לתעודה. לדוגמה, מספר תעודה, מספר לקוח וכיוצא בזה. לאחר חתימת הלקוח, כל מה שנותר הוא לסרוק את התעודה, והמחשב כבר יזהה את המסמך ויקטלג אותו בתיקייה המתאימה. וזהו, תעודת המשלוח כבר שמורה ומתויקת במחשב. לקוח טוען שלא קיבל את הסחורה, תוך שניות תעודת המשלוח נשלחת אליו באמצעות הפקס או המייל. שכחת מסמך חשוב בדרך לדיון משפטי? סמדר מאפשרת לך לעשות גם חתימה דיגיטלית. הקץ לארכיון הישן והמסורבל, הקץ לבזבוז הזמן, המקום והכסף. מעכשיו, אתה שולט בכל המסמכים שנכנסים ויוצאים מהמשרד. סמדר, עושים סדר בבלגן.